מה שלא יהיה, תמיד מישהו ליווה אותך לגן. בהתחלה באמת היה לך כל כך קשה להיפרד ממני בבוקר, כמה שאתה בכית. אבל לאט לאט התרגעת. טוב, בסדר, זה היה כי לא הכרתי טוב את הגן ואת הגננת ואת המשחקים ואת החצר. אני זוכר איך הגעתי, הגעתי לגן, בהתחלה הייתי קצת ביישן, עמדתי בצד כמו ילד קטן, ואז השתוללת, עשית בלגן. אני זוכר שציירתי, ציירתי ציורים, הכרתי חברות וחברים, הרכבנו פסים, קרונות קטרים, צחקנו, רקדנו, שרנו שירים. אבל עוד מעט, ממש בקרוב, אני צריך לעזוב. אבל אתה תלך ותלמד מיליון דברים חדשים. בטוח? בטח שבטוח! אנחנו עולים, עולים, עולים. עולים, עולים, עולים. עולים, עולים, עולים. לכיתה א'. אנחנו עולים, עולים, עולים. עולים, עולים, עולים. עולים, עולים, עולים. לכיתה א', עולים, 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 אנחנו עולים, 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 לכיתה א', עולים, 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 אנחנו עולים, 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 לכיתה א'.